היה איזה קטע שהייתי בסוויטה, והוא אותה ואת אחותה, עם בגד ים. הסתכלתי ככה, ואני בטוח שראו את זה בשידור. ככה אני יושב על השפה, והמצלמה עליי. זו טלוויזיה איכותית. בלי שהכרתי. עכשיו, אני אספר לכם עוד סוד קטן. אתם זוכרים שבאמת... אז מה אנחנו יגיד שאנחנו רואים? יואי, חיים. בואו אני אספר לכם עוד סוד קטן, אתם רוצים? לנו לא נעים כבר להיות בבית הזה בגלל. והלב כמו הים, סוד אותך. ביומיים האלה, נכון, ביום שישי ושבת הכניסו אתכם לחדר שינה, סגרו אתכם? אנחנו לא זוכרים. מי תהיה לכם בבית ונכנס לבריכה? נכנסתי לבריכה. אנחנו אכלנו אותה, אתה נהנית, אנחנו היינו בכלא. לא השארתי שום עקבות. יצאתי עם הפיג'מה, החדר לא ככה, התפוצץ. שרון, קדימה. אתה רוצה להיכנס לבית? אני עושה לך פרוטקציות. פעם... לא, דינה, נכנסתי פעם ראשונה לבית, אני לא הייתי בבית. אני... מהסוויטה הוא אמר לי כמה. הבית הזה? כן. לא בבית. נכנסתי, אני מסתכל ככה, באתי לתמונה של שתיהם, והמצלמה עליי ככה, הסתובבסתי ככה. די, לא? בטוח הראו את זה בשידור. מה עשית להם? עשיתי ככה, ליד התמונה שלהם עשיתי ככה. אני בשביל? תקשור תתבלבל. אני הייתי פה פעמיים, הסתובבתי כזה. הלו, קודם כל אני הסוכנת של שתיהן. בונה, אח גדול! אתה נעלת אותנו בחדר במשך 3 שעות כדי שניכנס לבריכה! זה לא 3 שעות, זה לא... המזווה, השולחן, הארון, אל תזעק. הוא בא מתלהב, אני דיבור. יש שם מישהו? לא. אתה לא יכול לעשות. הכניס אותי ממש לצאת, וסוגלו אותי משאר עוד למעלה גם. אז על זה אנחנו צריכים. שאר אמר שהוא... שבחר 5 שמות, והוא לא יודע לאן הולך. הוא אמר, אולי זה גם דברים רעים. ואני כאילו כן הצלחתי לדבר עם דיאן, אני כולה מסכה. ואני אומרת לו, כן. הוא גם אוהב מרוקאי, היא גם אוהבת מרוקאי סמוכים. מה הוא סיפר? שנסגרת את כולכם בחדר, הוא טייל פה בבית, נכנס לבריכה. ידעתי, אמרתי את זה. כן, ומה הוא אמר? הוא אומר, בטוח זה יהיה מצולם בשידור. הוא בא, הוא כזה מסתובב בבית וככה. עוצר ליד התמונה שלי ושלך ועושה ככה. הוא רואה טלוויזיה, ופתאום הוא רואה, אני עם בגדי ים עומדת, ואת. הוא אומר, וואי, סוף סוף איכות טובה בטלוויזיה. הוא אומר, נראה לי כל זה עם אצלה. אין, אני לא רוצה לשבור לב לילד. ואז... למה אמרנו את זה? ואז אמרתי לו, אני מרגישה רע? אל תתעסק בנראות שלי, כאילו, יש לי גם עומק, וכזה... אבל הוא מצחה? הוא גבר, גבר! הוא באופי מאוד גבר, כמו דניאל. הוא באופי כמו דניאל. רגע. הוא גבר, הגוטל לא קובע. לפעמים צריך, כמו שאמרתי, את לא יודעת מה הולך לחכות לך מחר. אולי צריך לתאר. תאבי בו. אולי את באמת אוהבת מרוקאים נמוכים, איפה את יודעת? תראי לך עכשיו... להתאב, אני... לא הייתה ממש כיף איתו. כאילו, לפחות יש מי לזרום. מהגברים כולם נהיו. שמעתם? שמעתי כל מילה, הוא אמר, המגבות, המזווה. טרנס, בואו נסדר. אבל הבית תמיד היה נקי, וכאילו... זה פשוט מצב רוח של אמנים.